זאת הייתה התקופה הכי נוראית בחיים שלי, אני פשוט... דבר ראשון, לא הספקתי להתאבל על הסטודיו הראשון. ואני אומרת את זה בכנות, אתה יודע, זה לא הסטודיו שבחרתי לסגור, אפילו לא היה לי זמן. מרוב החרדה, זה חרדה קיומית. כאילו בשנייה אמרתי, להמשיך לאמן, כן, לא. ללכת להיות מורה לכושר גופני, כן, לא. המתאמנות שלי יבואו להורים שלי, כן, לא. כאילו המון שאלות קיומיות. טוב, ברוכים הבאים לעוד פרק בפודקאסט שלי, כושר מכירה, והיום אני מארחת את אופיר כהן, דיברנו עכשיו על השם הזה. נכון. שלה יש את הפיטווי. אופיר, תספר לנו קצת על מי את ומה את ומה העסק. וואי, אוקיי, אני אופיר. חלק מאוד גדול מהזהות שלי זה שאני מפרדס חנה. אני בת 29, ויש לי את הפיטווי, 6 שנים עוד מעט, חוגג באוקטובר. ולפני כן הייתי עושה אימונים בחדר קטן בבית של ההורים שלי, אז סך הכל איזה 7.5 שנים אני מאמנת. רגע. קודם כל, 7 שנים במצטבר, זאת אומרת, מתי... בואי כמה צעדים אחורה. קודם כל, השם, יש לו איזה סיפור. זאת אומרת, למה פיטווי? האמת שישבנו באיזו ארוחה בסלון, זה היום שישי, ובדיוק התחלתי לחשוב על המיתוג כזה של הסטודיו, ממש רגעים לפני פתיחה, וחשבנו כל המשפחה על השם וזה, ויש המון מאמנים שזה כזה, אופיר פיטנס, נכון? כאילו, פיטנס, טריינר, פאוור. אז כאילו אמרתי, וואי, זה ממש לא אני, כאילו, וגם הרגיש לי שיש המון משמעות במה שאני באה לעשות, ואמא שלי התחילה לשאול אותי שאלות, כאילו, מה זה ספורט כאילו בעינייך? מה זה כושר בעינייך? אני מתאמנת מגיל צעיר. אני הייתי ילדה מאוד אנרגטית, והייתי בקיקבוקס, ובסטודיו כשעוד הייתי בת 14, זה לא היו גילאים כאלה שהתאמנו, אני פשוט נורא אהבתי לזוז. ואמרתי לה, וואלה, זה דרך כאילו שלי להתאים את עצמי. כאילו אני מדברת בעזרת כושר, אני פורקת בעזרת כושר, אני נטענת בעזרת כושר, כאילו יש פה איזו התאמה שלי למצבים, בעזרת תנועה. ואז, ואמרתי, אבל זה גם לא, אני לא בכלל מעניין אותי התוצאות וההרזייה והחיטוב, אני לא דיברתי מעולם במילים האלה, לא גדלתי בבית כזה. אז אמרתי לה, לא בא לי את כל עיצוב חיטוב, שריפה. ואז אמרתי לה, אני רואה שזה יותר כאילו דרך. ואז פתאום ישבנו כזה, אמרנו, to fit the way, כאילו להתאים את הדרך, וזה פתאום היה Fitway Studio, שזה סטודיו שהוא דרך, הוא בכלל לא למען איזושהי תוצאה מסוימת, והוא דרך שלך לא to be fit, אלא להרגיש מתאים באור שלך, בגוף שלך, בהרגשה, בקהילה שנוצרת, ובאמת הסטודיו שלי הוא משפריץ ממנו את המסרים האלה, ואת האנרגיה הזאת, וזה נורא כיף לי. אז רגע, שנייה, בואי נלך כמה צעדים אחורה. התחלת להיות מאמנת, ידעת באותו, זאת אומרת, יש לנו איזשהו שלב שאנחנו אומרות, אני רוצה להיות מאמנת, אבל זה בדרך כלל לא בא עם, אני רוצה סטודיו, זה בא עם, אני רוצה לאמן, זה מה שאני רוצה לעשות. אני לא רציתי להיות מאמנת, אני הייתי בדרך לנהל את הקהילה היהודית בפלורידה, ולהיות כזה בסוכנות היהודית, וקורס הצוערים של משרד החוץ, ובאתי ללמוד טרור וממשל, כאילו לא הייתי בעולם הזה בכלל. וואו, איזה שינוי אז. כן, והאמת שזה חבר משפחה טוב, ואמר לי בזמנו, הוא היה מאוד מאוד בכיר בסוכנות היהודית, והוא אמר לי, אופיר, יש כל מיני שינויים בגישה, במסרים עכשיו, וזה אני לא בטוח שאת תתחברי עד הסוף למה מתי זה היה באיזה, כאילו... ממש ב-2015, איך שהשתחררתי. וואו, צעירה. ופתאום הוא אמר לי, כן. ואז פתאום הוא אמר לי, תחשבי שנית עם הסוכנות והמשרד החוץ, אני אומר לך את זה מבפנים. ואמרתי, אוקיי, שומעת את זה. וככה יצאתי לקורס משתחררים. ובקורס משתחררים הייתה האמת, כנראה מרצה או מעבירת פעילות שאני חייבת לה את המקצוע שלי ואת ההגשמה שלי היום. שעשתה לנו פעילות של מעגלים, שכל אחד רשם במעגל, מה שחשוב לו. כן, אז היינו בפעילות הזאת של הקורס משתחררים, והמרצה נתנה לנו ככה כל מיני דפים בצורת עיגול, לרשום מה חשוב לנו. ואני רשמתי בריאות, עמידה מול קהל, ייצוגיות, משפחה, אהבת הארץ, הדרכה, ערכים. ואז היא ביקשה מאיתנו לחבר את כל העיגולים, כמו הסמל של האולימפיאדה, ולראות איזה מקצוע אולי מכיל בתוכם את כולו. כאילו, מכיל בתוכו את כולם. ופתאום הסתכלתי על כל הערכים האלה, ונתקעתי, כי הבנתי שאהבת הארץ קשה לי להיות בחול רחוקה מהמשפחה שלי, ושפתאום המון דברים שרציתי לא מתקיימים במקצוע המאוד חול, מאוד בודד, ופתאום המרצה באה ואמרה לי, תקשיבי, יש פה מאמנת כושר.
ואז אמרתי, אוקיי, כאילו, איך את רואה את זה? היא אמרה, תקשיבי, בריאות. את כותבת ספורט, כי נורא אהבתי להתאמן, התאמנתי רצוף כל החיים. אמרה לי, עמידה מול קהל, אתה בן אדם סופר אנרגטי, אפילו פה מהדינמיקה הקבוצתית רואים את זה. יש לך מסר, יש לך ערך שאת יכולה להעביר אותו לעולם. יש לך את אהבת הארץ, את נשארת פה, את קרובה למשפחה. ויומיים אחרי זה הייתי ביום פתוח בווינגייט. כאילו, ממש ככה. וואו. והייתי ביום פתוח ללימודי נטורופתיה, כי הבנתי שקורס של 3 חודשים של חדר כושר, כנראה לי, אופיר, לא יהיה מספיק. אני מאוד חוקרת וקדחצנית, ואני אוהבת להבין עד הסוף, ואם מבחינתי גוף האדם, זה מה שאני הולכת לעסוק בו, אז כדאי שאני אבין את הרוח ואת הנפש ואת המוח ואת העצבים ואת ההורמונים והכל. ולמדתי נטורופתיה 4 שנים. וואי. ובווינגייט התואר בנטורופתיה, זה לא תואר, אין תואר בנטורופתיה בארץ. הלימודי נטורופתיה הם כל שנה עם מקצוע בחירה אחר, או מעולם המגע, או מעולם התנועה. ואני בחרתי מקצועות בעולם התנועה. אובייסלי. וממש כבר בשנה הראשונה התחלתי לאמן, כי היה לי את התעודת פילאטיס, זה היה התעודה הראשונה שלי. ההורים שלי נתנו לי חדר קטן בגודל הזה בערך. וואו, זה קטנצ'יק. כן, והאמנתי בו אימונים אישיים של פילאטיס, ובשנה השנייה שכבר קיבלתי עוד 2 תעודות, שזה מחול אירובי ומדרגה ואביזרים, היום השמות כבר מאוד השתנו בווינגייט, אין כבר את הקורסים האלה. כן, זה משתנה. אבל למדתי אותם, ופשוט הסתכלתי כזה בחוץ, איפה אני יכולה ללכת לעבוד, ולא התחברתי לכלום. לא התחברתי. קודם כל זה מהמם, זה כאילו כמו להגיד שהמקצוע בחר בך ולא את בו. כן, קצת. השם מגניב, כי זה באמת כאילו מאוד מאוד קורץ שכאילו אופיר פיט או אופיר פיטנס או כל מיני דברים כאלה, הפך לפיטווי. כן, זה דיפולט כזה. כן, זה הדיפולט הרגיל, זה נכון. אני תמיד אומרת שהשם לא רלוונטי, אלא אם כן יש לך משהו כאילו מפוצץ כזה, ושאת כאילו מרגישה שזה אני מה שצריך ממש הרגשתי אותו. זה נשמע שכן. אז התחיל בעצם כשאת התחלת לעשות את זה, זאת אומרת, ידעת שאת רוצה לפתוח סטודיו, או שאמרת, אני רוצה פשוט לאמן? כאילו, זאת אומרת, מה יצא מהאולימפיאדה הזאת? בואי נגיד שאני מאוד בן אדם שעושה דברים בדרך שלו, וזה לא שקשה לי לקבל מרות, ואני בן אדם מאוד מתמסר, ועבדתי בצוותים, אבל פה הרגיש לי שבא לי לעשות לביתי. כאילו, בא לי לבנות לבד, בא לי לעצב לבד, אבא שלי הוא עובד בעץ, והבן זוג שלי, היום בעלי, הוא גם כזה מתעסק וסופר אנדימן, ואמרנו, וואו, תוך כדי השנת לימודים השנייה, הבנו שהולכות להיות לי כבר 3 תעודות. ובאמת, התחלתי ככה לבזול לצדדים, לראות כל מיני סטודיואים, ואז פה שמעתי את הכי ניגוף אחלה קיץ, ופה זה מבצע לאחרי החגים, ופה זה האימון ששורף הכי הרבה קלוריות ביום שישי בבוקר, ואז אמרתי, אני לא יכולה לשים את הנפש שלי באף מקום כזה. ואני יכולה לאמן, ואני אהיה מאמנת, אבל אני לא ארגיש שזה אני, ואני מעדיפה להתחיל עם מתאמנת, באמת, ולחכות, מאשר לעשות משהו שהרגיש לי לא בנוח, כי אני לא יכולה, כשאני מרגישה לא בנוח, אני לא יכולה להיות. קודם כל, אני ממש אוהבת את זה שכאילו זה יצא, צריך קצת עסק משפחתי, זה שלך, זה לגמרי שלך. זה שלי. אבל יש פה משהו מאוד מאוד משפחתי. הוא נתן והוא נתן, והוא קצת פה. אני גם אגיד שהעסק הראשון שלי היה בשטח של הנגריה של אבא שלי, אני הזכרתי אותו ממנו, והייתי כל הזמן עטופה, אבא שלי היה בנגריה, אני הייתי בסטודיו, דוד שלי מאחוריי עם המוסך, היה לי אושר להגיע לשם כל בוקר, כאילו אני ואבא שלי שאנחנו נוסעים לאותו מקום, הרגשתי, אמרתי לך גם בהתחלה, אני מאוד קשורה לפרדס חנה, המשפחתיות אצלך. ושם התחיל הסטודיו הראשון. המשפחתיות אצלך מאוד מאוד חריפה. מאוד. שזה יפה, זה לא ידעתי. וכולם ממש התגייסו ובנינו הכל ביחד, והיה מדהים. ואת העיצוב, אני גם מאוד אוהבת לעצב. ופשוט כזה פרחתי שם, הרגשתי שאני בונה שם כזה את העולם שלי, וכל מי שהגיע כל כך כזה, וואו, איזה יופי, איזה נעים פה, איזה כיף פה, וזה היה מדהים. אז רגע, שנייה, היה לך את החדרון הקטן, מתי זה הפך להיות הסטודיו שזה היום? ב-2017. לא, הסטודיו שזה היום, זה סיפור. אז קודם כל... מתי הסיפור? הנה, יש לנו לסיפור, אבל כאילו, זה התחיל 2015 חדר קטן. כן, ואז. 20 לאוקטובר 2017 פתחתי את הסטודיו בנגריה אצל אבא שלי. זה התאריך שאני חוגגת ביום הולדת כל שנה לסטודיו שלי. רגע, אבל זה יצא כאילו כמה אנשים יכולות להכניס בגדול? בגדול יותר, כן. 20, 25, כן. מכובד מאוד. אוקיי, והיום זה כאילו יותר גדול? היום כן, היום אפילו יש לי שם 30, 32, לפעמים שאנחנו גם בחוץ במרפסת, גם בפנים, שם מלא בנות, חגיגה. טירוף. כן. אוי, זה נשמע מגניב, וזה לא בפרדס חנה, זה באור עקיבא. נכון. אז זה לא מסתדר לי. יש פה, עכשיו תחברי את הנקודה. אוקיי, אז כן, הנה הנקודה הרגישה. הופה. הנקודה הרגישה. לא, האמת שהיה לי את הסטודיו בפרדס חנה 4 שנים.
כולל קורונה, included. הסטודיו שלי של פרדס חנה, אפשר להגיד שהוא התחיל מהחניכות שלי של הצופים. אני הייתי מדריכה בצופים בפרדס חנה. החניכות שלי מהצופים שהדרכתי אותם חטא היו המתאמנות הראשונות שלי. הם עד היום בסטודיו. הם עד היום בסטודיו, עוד מעט 6 שנים. הלם, אוקיי. והם ככה היו הספתח, והם היו 8. וכל אחת יכלה בשעה אחרת, אני הייתי באה בכל שעה שאומרים לי, בא לי ב8, יופי, בא לי ב3, יופי, הייתי באה, חוזרת, נוסעת, חוזרת, היה לי ימים קבועים שהייתי בנטורופתיה, והיה לי את הימים ראשון ורביעים, אני לא טועה שהיו פנויים והייתי מאמנת, ושישי בבוקר, ופתאום, אופיר, בא לי לבוא עם אחותי, בא לי לבוא עם חברה, פתאום, זאתי גם היה לה נוח בשעה שלהם, ואז נוצרה מן איזה מערכת מאולתרת של, זה השעות, שולחת בקבוצת וואטסאפ, אני בן אדם מאוד מסודר, זה היה כאילו שיטה פנאטית, ברמה שכשהגעתי לאפליקציה שאני עובדת איתה היום, אמרו בחיים לא ראינו בעל סטודיו שמסתדר עם 100 מנויים בוואטסאפ. רגע, שנייה, אז עכשיו, זהו, קודם כל, כן, זה בדרך כלל כאילו הרבה כן, לפני. תוך כמעט שנה היה לי איזה 100 ומשהו מנויות, כאילו... את עובדת עם מה? היום עם ארבוקס, המתוקים, הייתי מהלקוחות הראשונים שלהם. בחייך. בחיי. ארבוקס תותחים. ממש אני חושבת שהייתי מה10 סטודיו הראשונים שלהם. אני לא אמורה להגיד... אני ועוד יובל היינו כאילו בוואטסאפ. אני כאילו לא אמורה להגיד מי אני אוהבת יותר, כאילו כולם היו בניי, אבל אני ממש אוהבת את הארבוקס, ואני ממש אוהבת כאילו סטודיו שאני צריכה לעבוד עם המערכת. קודם כל זו מערכת טובה. טובה, נוחה, שירות לקוחות, אש. אני ממש זוכרת כאילו את ההבנה שפתאום הבנתי, אופיר, את צריכה אפליקציה. כאילו, וזה היה באמת באיזה 120 מתאמנות, כאילו... טירוף. עד אז היה לי מתודה כזאתי, וואטסאפ עם כל מוצ"ש, מערכת שלמה, יומן עם טבלאות, כאילו הייתי מכונה על זה, לא חשבתי בכלל. זה סקיל, שתדעי לך. כן. הרבה לא יודעות לעשות את הדבר הספציפי הזה. אני בן אדם סזיפי. אבל כן, זה היה עבודה, וזה היה הסטודיו הראשון, הוא היה החיים שלי. באמת, כאילו אני כל כך אהבתי אותו, והוא ככה פגש גם את הקורונה. אז זהו, והוא שרד את הקורונה או שבקורונה היה שרד את הקורונה מהמם. הוא שרד את הקורונה מהמם. ממש חודשיים לפני הקורונה הגיעה לי מאמנת לסטודיו, קוראים לה לימור, היום קוראים לה קוקי, היא האימא של כולנו. וקוקי אימנה באיזשהו סטודיו מאוד גדול גם אחר באזור, ובואי נגיד שלא משנה מה היה בסטודיו שם, המתאמנות אהבו אותה, כאילו היא הייתה המאמנת האהובה עליהם, והיא הגיעה אליי לסטודיו. והמתאמנות שלי גם כן התאהבו בה, ופתאום ממש הגיעה הקורונה, והבנו שכולם מתחילים זומים, ואנחנו כאילו הכי טכנופוביות בעולם, באמת לקח לי כל כך הרבה זמן להגיע לאפליקציה, כי אני טכנופובית, כאילו, פשוט אמרתי עדיף יומן ומרקרים. ואז לימור אמרה לי, תקשיבי, אני הצלחתי להוריד זום, זה היה כזה, זה היה שיחה כאילו הכי סתומה בעולם, הצלחתי להוריד זום, לא היה לי מוטיבציה כאילו לאמן לבד בסלון, בואי נאחד כוחות, תבואי אליי כל יום, פעמיים ביום, נפתח זומים לכל הבנות שלנו. היא זאת שנתנה לך את היד עם הזום? כן, היא פשוט הושיטה לי יד לעזרה, והכרנו חודשיים. הכרנו פשוט חודשיים. גם רק בהחלפות כזה באימונים, לא בא לנהל, פשוט... איזה אלופה. כי אני זוכרת, גם אני יכולה להגדיר את עצמי טכנופובית ודינוזאור, וכזאת שבקורונה באמת, עד שהגעתי למצב שיש לי חמל עם הזום הזה, אני עברתי גיהנום. זה היה כמו לצלם מעזה. באמת, זה היה נורא, זה היה קשה. זה נתקע, לא נתקע, ממש מכה. אם זה היה תלוי בי, אני כנראה לא הייתי עושה את זה. ולימור, פשוט כאילו, הילדים שלה תקתקו את זה, כי רומי, הבת שלה, שגם היא החיים שלי, הורידה את זה בשביל הבית ספר, אמרה לה, אמא, מה הבעיה? תקתק, אני מורידה לך, נתחבר עם זה, הטלוויזיה בסלון, אנחנו כזה, מה? תענוג. ופתאום אנחנו בוקר וערב עם 150 בנות על המסך, כל יום. ובנות מכל הארץ, מאילת, מרעננה, כי את בנות פתאום תיגעו אותנו בסטורי. והיה כיף, המצאנו אימונים, קוראים, כאילו, מצחוק, אבל גם כאילו עבודה. פתאום עם הספה, פתאום עם הדלי, פתאום עם הזה, כל פעם היינו עושות אנדנדינו, איזה אביזר בבית הכי פיפי להשתמש איתו. יאללה, היום אימון עם קופסת שימורים, יאללה, היום עם הטאטה, יאללה, היום עם צעיף. זה טירוף. כי היה פשוט מושלם. אנחנו עד היום מחכות לסגר, ברמה הזאת. מרוב אני ולימור, רק תנו לנו את הסגר, לחזור לזום, אין, מאוהבות. קודם כל, אני יכולה להגיד שזה מאוד מאוד ניכר, שאצלך כאילו יש משפחתיות שהיא גם משפחתיות החוצה, וגם פנימה, וכאילו היה לך מעטפת מהממת, וכל פעם המעטפת הזאת גדלה בצורה שכאילו בדיוק מה שהיית צריכה, קיבלת. שזה משהו שאני לא שומעת בדרך כלל מבעלות סטודיו, אז כאילו זה ממש מהמם לשמוע את זה. אני מודה על זה מאוד. זה מהמם, זה מדהים. אני ממש מקווה שאת עדיין ממשיכה איכשהו עם האונליין, כי אם זה עבד לך, זאת אומרת, משהו שעובד לא... האמת שהרבה מהמתאמנות שהן בסטודיו, הן בסטודיו, ויש לי ממש כמה בנות מעטות שאני עושה איתן את הזום, ואני עדיין פותחת להם לייבים, תוך כדי שאני באימונים עצמם.
אבל אני מודה גם עם עצמי שהתשוקה שלי זה האימון הפרונטלי. זה נכון. וכשהייתה את הקורונה, אז בואי נגיד שהתשוקה שלי חטפה כאפה, אז היא עברה על המסך, אבל זה לא הפשן הראשון שלי. כאילו אם יש מאמנות שסופר מינפו וקליטו וספר, זה לא אני. אני מקסימום פותחת לייב באינסטגרם, עושה עמוד אינסטגרם פרטי למתאמנות שלי, שיהיה להם הקלטות אם הם בחול וכאלה, אבל זה לא אני, ואני מאוד קנאית לאינטואיציה שלי, והאינטואיציה שלי הייתה, יש לי כמה בנות מרעננה, מזה שעדיין איתי בזום, אבל כל האנרגיה היא בפרונט. אוקיי. לגמרי. אני ממש מבינה את זה, כי כאילו גם אני בן אדם של, לא עבד לי האונליין, זאת אומרת, זה מאוד מהר, כאילו, קרסתי מזה, לא קרסתי מזה, זה פשוט לא היה, זאת אומרת, כן, זה לא... הפשן הוא לא שם, זה או כן, או בזמנו זה היה מבחינתי, כאילו, להיות או לחתום. כשהיה לנו רק את זה, סבבה, מהמם, ופתאום ששמים לך את שתי האופציות, ואתה יודע איפה הלב שלך נמצא, אז זה היה לי מאוד מאוד ברור. זה לא נותן לך, כן. אז זהו, אז תמשיכי את הסיפור. כן, אז הסטודיו חווה את הקורונה. שעת סיפור. היה מקסים. מאוד אהבנו את הקורונה. פתאום החזרות, פתאום שוב סגר, פתאום חוזרים, פתאום זה, ואז פתאום הייתה חזרה סופית כזאת. וזה היה ממש כמה חודשים לפני יום הולדת 4 של הסטודיו שלי, שזה אומר 2021. אני, מקודם שאלת אותי מה הייתי אם לא הייתי מאמנת כושר, אז אמרתי בעיניי הייתה מפיקת אירועים. אני אוהבת להפיק דברים ולארגן וזה, ואני חוגגת ימי הולדת בסטודיו שלי באופן מוגזם מהרגיל. ויום הולדת 4 הרגשתי גם אקסטרה חגיגיות, כי הסטודיו שלי השתקם מהקורונה. ממש תוך כמה חודשים, עם כל הפחד והססנות וזה, כל הבנות חזרו, ועוד, כאילו, בנות שפתאום היו איתם בבית בזמן המסך, גם לי בא להתאמן עם אופיר, גם לי בא להכיר את לימור, גם לי, ופתאום הסטודיו התפוצץ. איזה כיף. וזה היה מדהים. ובאיזה שבת חגגנו יום הולדת לסטודיו מטורף, כאילו, כל הסטודיו שיש לו חניה מאחור, שזה חניה של עולם אירועים, תביני את הגודל. כולה הייתה מפוצצת בבנות, אימנו על עגלה, עם במה, תקשיב, היה שם איזה 300 בנות. מטורף. כל המאמנות שלי התחלקנו לזוגות. טוב. כל אחת אימנה את הסגנון שלה, כאילו זומבה וקיקבוקס ביחד, פילאטיס ויוגה ביחד, ואני ולימור עשינו את ההיט אינטרוולים שלנו כזה ביחד. כל אחת נתנה רבע שעה, תמי כיס גם באה להתארח. היה מקסים, עשתה לנו קצת פלואו, קור וזה. היא מטורפת. אוכל, מסיבה, בלגן עם מוזיקה, זה היה יום שבת, וביום ראשון, יום אחרי זה אני מקבלת הודעה שיש בעיה בתשתיות של המבנה, והן נמצאות מתחת לסטודיו שלי. לא. ושברמה שתוך יומיים אני צריכה לא להיות שם. ואני Talking כאילו... about, כן, אז בלת"מים בעסק, אנחנו אף פעם לא יודעים מה יהיה ואיך יהיה, וזה צריך לצאת לדרך בשביל לראות את הדברים האלה. כן, זה לא גן עדן ושושנים. זה גם הדבר האחרון שאתה חושב עליו, ואתה אומר, נזילה, המזגן התקלקל, תשבר לי מרת, לא חושב אתה לא תוכל חדל פעילות, כאילו, אמרו לי, תקשיבי, זה הימים שאנחנו עובדים, את יכולה לבוא ביום הזה, ואז אמרתי, אין בעיה, אני אתאים את המערכת, ואז פתאום אמרתי, אופיר, את מאמנת כל יום כבר, בוקר וערב, כמות אימונים, את לא יכולה לקצץ לבנות. וזה זה האבל בין הגדולים שהיו לי בחיים, כאילו, אבל, פשוט הייתי באבל, ביצעתי, הייתי משימתי, כאילו, פינינו את הסטודיו ביום, פיניתי סטודיו של 4 שנים, שעבר את כל זה, פינינו אני ויובה בן זוג שלי, ומתאמנות, שמנו את הכל אצל ההורים שלי בבית, וכאילו אמרתי, מה אני עושה? אז מה היה? דיברת על המשפחתיות, אז ההורים שלי פינו לי את הבית שלהם. פינו לי מטבח, פינו לי סלון. פינו לי חדר, הכל. פינו לי חדר שינה. חדר שינה היה המחסן של כל הציוד של הסטודיו שלי. והמתאמנות, והשכנים פינו לי חניות. לא מאמינה לך. כל הרחוב התגייס. תעצרי רגע. אני צריכה שתבינו מה המשמעות של שכנות טובה כזאת, של משפחתיות, שמפנים ככה, כשרואים כל שני וחמישי, שאנשים גם ידקרו אנשים על חניות, ועל זכות קדימה, ולא יודעת, ודברים שאני רואה ברשתות, שאני בוכה כאילו מהצד השני, ואז אופיר מגיעה ומראה לי שיש גם אופציה אחרת פה במדינה, ואנשים עוזרים. כי אני שומעת גם את דרמות של סטודיו, בדרך כלל זה דרמות שהשכנים לא רוצים, על מוזיקה, חניה, כן. ובדיוק, ואצלך זה החוזק, שזה מטורף, זה ממש מטורף. כל עניין המשפחתיות אמרתי לך, הוא מאוד מאוד חריף, אצלך מההתחלה ועד הסוף, כאילו אמרת, זה מה שאני רוצה, ויקום תתגייס. נמצא את הדרך, לא אכפת לי. זה ממש היה אפילו, זה היה מצחיק, כמה אפילו לא ביקשתי את זה. כאילו, ברמה שאבא שלי עומד מדבר עם השכן, מה, אתה לא מבין מה היה לאופיר בסטודיו, מה הבעיה? בואו תיכנסו דרך הרחוב שלי, בואו תבואו פה, תשימו את האוטו. היה לי שכן ששינה את השעת
הירדמות של הילדים שלו, כדי שהם ירדמו כבר כשיהיה את המוזיקה בערב. לא מאמינה. לא בא כאילו, אל תאמנו עם מוזיקה. אמר, אופיר, כמה זמן זה ייקח? אמרתי לו, אני לא יודעת, חודשיים, 3. הוא אומר, אנחנו איתך, כאילו, אבל אם אני באה ואני מבקש, זה כי אנחנו באמת בחירום. אמרתי לו, מהמם. אז רגע, אני אעצור ואני אגיד שאם יש אנשים שמאזינים, שמתקטננים על דברים, שכל דבר, כאילו יצא לי לראות, בטח כולם ראו את המכתב הזה, שהורים לילד עם תסמונת דאון, או משהו בסגנון, שמבקשים בכל לשון של בקשה, להיות יותר רגישים, כי אין מה לעשות. בחיים לא היה לי, ומן הסתם זה, אבל אני יודעת שההתמודדות היא קשה ומטורפת, והשכן רושם לו משהו בסגנון, הרווחה בדרך, והמשטרה תיכנס, וכאילו חוסר אכפתיות כזה, אז אני אומרת, שימו לב איפה אתם על הסקאלה, ואיפה אתם רוצים שיראו אתכם. הנה, תראו, מקום זאת אומרת, אצלך אנשים יכולים להיכנס בך בכל הכוח, ולא עשו את זה וגם הייתי מבינה, אני אומרת לך באמת. זה בדיוק העניין, ועוד היית מבינה, אז דברים אחרים שכאילו כן צריך אכפתיות, וכן צריך מהצד השני לאזן את זה, אז אני כאילו אומרת, קודם כל, אם האנשים שכן כותבים את הדברים האלה, ואנחנו לא רואים, וכאילו לא, זה רק נקודה ככה, אם אנשים אחרים ככה נכנסים וחוסר אכפתיות וכזה, שימו לב שאפשר גם אחרת, וזה בסדר. כן, היה שיח מהמם, וכולם היו מאוד פתוחים ומאוד מקבלים, וכאילו, באו ואמרו, אופיר, שתדעי שאם אנחנו כן נעיר, ואם אנחנו כן נבקש, אנחנו ממש נשמח להתחשבות, והיה לי ברור, כי הם כל כך באו לקראתי, שמה שאני יכולה אני אעשה. כאילו, נגיד, שיניתי, היה לי איזה ערב אחד שהיה בו אימון היט מאוד מאוד עצים, עם מוזיקה מאוד גבוהה, שיניתי את המערכת, שמתי שם יוגה, שמתי את היט בבוקר, אמרתי, באמת בשביל הבן אדם הזה, אני אעשה את המאמץ. פשרה, כן, לא. פשרות, לגמרי. אפשר, וזה בסדר, וככה אנחנו, זאת אומרת, לומדים לחיות אחד עם השני, ואני מצטערת שאני לוקחת את זה לכיוון הזה, אבל כאילו, ההרגשה היא שכאילו, קשה לחיות פה, כאילו... אני בדרך לפה, ישבתי וראיתי איזה סרטון, של באמת איזה אי סדר בכבישים, וראיתי בן אדם שפשוט יצא מאוטו, והתחיל להרביץ, ואמרתי, וואו, כאילו, מה נהיה? והדרך ארץ פתאום נעלמת. הלכה לעזאזל, כן, אז כאילו זה בדיוק, פה קבור הכלב, אם אנחנו לא נסכים לזה, אם אנחנו נגיע כן לפשרות, ואנחנו כן נהיה אחד בשביל השני, באמת, כי בסוף זה מה שאכפת לנו. מה זה משנה? כל הדעות הפוליטיות והדברים שמסביב, זה לא רלוונטי, בסוף כולנו רוצים לחיות בכיף ובסדר, רוצים שיהיה שקט, ורוצים שפה ששם. אני לא רוצה לפחד, לא יודעת, לעשות איזשהו משהו בכביש, כי מישהו פתאום יעלה לי על האוטו וישבור לי את השמשה. הנה, ראיתי את זה, בוי. ראיתי את זה וחטפתי כזה חרדה, זה כאילו, לא הבנתי. מה הוא עשה, סליחה, אבל מה הוא עשה לו בסדר, כן. שדרש כזאת התנהגות, אז אני כאילו אומרת, יש גם אופציה אחרת, הנה, מה שאת מתארת... בשנייה שסגרו לי את הסטודיו, כולם אמרו לי, איך לא טבעת? איך לא זה, איך לא זה? אמרתי, מה אני אמורה לעשות? יש להם בעיה בתשתיות. כל נמצא מתחת הסטודיו שלי. מה אני עכשיו, אתבע? מה אני אאיים? מה אני אעשה? כאילו, כן, זה לא בסדר. זו דרך אחת. באו, נתנו לי התראה, עזרו לי עם הפינוי, עזרו לי במה שהם יכולים, לא שילמתי על התקופה הזאת. קורה. זה כאילו, אתה יודע, זה באמת איך שאתה בוחר לקחת את הסיפור, אני בטוחה שיש מקרים חמורים, ואני לא חס וחלילה נכנסת לאף בן אדם עם תסמונת או רגישות, אבל אני במה שנתקלתי, השיח והנועם היה ברמה הכי גבוהה. ברמה מאוד מאוד גבוהה. ככה זה גם נשמע, ואני ממש ממש מקווה שזה מה שנקרא יחלחל גם החוצה מפרדס חנה. כן, פרדס חנה. אז רגע, אז ספרי לי מה... זאת אומרת, פרדס חנה הפך להיות משהו אחר, זאת אומרת, מתישהו זה, הוא עתק לאור עקיבא, איפה זה קרה? כשעזבתי את הסטודיו, ואימנתי אצל ההורים שלי, כפרה עליהם באמת, עזבי את זה שהמתאמנות שלי התעלפו, כי זה נורא מרגש לבוא לבית של המאמן שלך, איפה שהיא גדלה וזה, ופתאום אבא שלי בחצר, ופתאום אמא שלי, זה היה סופר אינטימי, כאילו מי שהייתה איתי בתקופה הזאת, הרגשנו שעברנו משהו ביחד, וזה היה מהמם, וחיפשתי, ולא מצאתי שום דבר בפרדס חנה. כל מה שמצאתי היה או כבר באותו גודל והרבה יותר יקר, או מהמם, אבל עם 2 מקומות חנייה. כי אמרתי, וואלה, אני לא הולכת להתעלל במתאמנות שלי. אני לא מתפשרת, כי אני חייבת למצוא מקום שייתן לי הכל. והיה לי מאוד קשה לחפש מחוץ לפרדס חנה, כי אני מאוהבת בה. ופתאום חברה אמרה לי, תקשיבי, אופיר, ראיתי איזה שטח לא מנוצל בקניון אורות למעלה, איפה שהיה באולינג, את זוכרת וזה, ואמרתי, אני בקניון, כולי הולכת כל היום, ברגוע, בפרדס חנה, עם כפכפים, אני כולי בצ'יל, וזה, אמרתי, מה לי ולקניון ולתאגיד ולמאבטח בכניסה, וכאילו אמרתי, וואי, זה פשוט לא. והיא אמרה לי, את חייבת לבוא לראות, את חייבת, אין, אני אומרת לך, אני זוכרת שהיה שם משהו. רק תלכי לראות. רק תלכי לראות. קוקי בא איתי, הלכנו, פתאום פתחנו שם וראינו חלון. ענק, איזה 15 מטר חלון, להשקיע.
עזבי שכולם מכוסי קקי של יונים, והכל שם היה חורד, כאילו אתר בנייה, באמת, אתר בנייה, מוזנח, מישהו עשה שם, אני לא יודעת מה הוא עשה שם, זה אפילו לא היה, זה לא היה, אין, כלום לא היה שם. אוקיי. ואני מסתכלת על זה, ואני יש ויז'ן? ישר. באמת. את לא מבינה. אני בן אדם אמרת ויז'ן, אבל זה באמת מצחיק, ממש כי זה. אומרים את זה עליי. אני בן אדם של ויז'נים. אני רואה, גם את הסטודיו הראשון, ראיתי מה הולך לידיד להיות? בשירותים, אין, אני לא יכולה, אני רואה הכל. נכנסתי ישר, התקשרתי לאבא שלי, אמרתי לו, אבא, בוא. אתה לא מבין מה אנחנו עושים פה. ואבא שלי ישר נדלק איתי, כי הוא פשוט סומך עליי, אני והוא זה אותו ראש. הוא אומר לי, יאללה, בובי, אין בעיה. מתי מתחילים? אני אומר לו, בסדר, מעולה, אני אברר פרטים, חוזה וזה. חוזה של אנשים גדולים כבר, לא היה לי כיף לחתום שם ברמה הנפשית, כאילו, קשה, באמת, כאילו, רגילה שהסוחר, הבעלים של השטח, זה אבא שלי. לא משנה שאני משלמת לו כסף, אבל מרגישה בנוח. שם זה פתאום לא פה היה. מגיע לקניון, אף אחד לא באמת אכפת ממני, כנראה מנסים לעשוק אותי כמה שיותר, בואי. כן. לקחת כמה שיותר אחוזים, כמה שיותר כמה... ובכנות לא היה לי כל כך ברירה. זאת האמת, כאילו הייתי עם הגב לקיר, כמה אני עוד אאמן מהבית של ההורים שלי. לוקח זמן לשפץ סטודיו, יאללה, שלום ישראל. וחתמנו והתחלנו, עשינו שיפוץ שאני חושבת לאנשים רגילים היה לוקח 8 חודשים, אני ואבא שלי בחודשיים עשינו את הסטודיו. לא. חודשיים. בואי רגע, אני כן רוצה להגיד שזה כאילו, זה נשמע כאילו קליל, עשינו ככה, אני כן רוצה, זה לא. זה לא. זה שזה הרמוני לך, זה שהצלחת לראות את הדברים. זה לא, זה היה נורא. אז זהו, אז אני כן רוצה שכאילו תתארי את יש פחד, כל הזמן, יש דרמה, יש דברים, זה לא באמת ככה, זה נשמע קליל, זה נשמע נוחת, כי את נורא נורא הרמונית, אבל... אוקיי, אז אני שנייה אוריד את זה לקרקע, זאת הייתה התקופה הכי נוראית בחיים שלי. אני פשוט... דבר ראשון, לא הספקתי להתאבל על הסטודיו הראשון. ואני אומרת את זה בכנות, אתה יודע, זה לא הסטודיו שבחרתי לסגור. כל פעם ששואלים אותי, מה היה שם, אני אומרת, תדמיינו שהייתה לכם מכונית שנוסעת והתקינה, אתם חולים עליה, זו המכונית הראשונה שלכם, יש לכם חוויות, צברתם. ואז אומרים לך, זהו. יש עדיין את המכונית. פשוט תקנו עוד אחת חדשה, שגם עולה המון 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 כסף. ואל תיסעו אבל אתם לא צריכים אותה, אבל אל תיסעו בשני. וזה עצוב. כן. ולא היה לי, אני מדברת ככה, כי אפילו לא היה לי זמן, מרוב החרדה, זו חרדה קיומית. כאילו בשנייה אמרתי, להמשיך לאמן? כן, לא. ללכת להיות מורה לכושר גופני? כן, לא. המתאמנות שלי עברו להורים שלי? כן, לא. כאילו המון שאלות קיומיות, וכל דבר שעשיתי, וקיבלתי טיפה רוח גבית, זה נתן לי עוד כוח ועוד כוח. כאילו פתאום המתאמנות, אופיר, אנחנו איתך, כאילו, איפה שזה יהיה, בוואדי, נבוא לוואדי, אני כזה, אוקיי, כאילו, קצת, אוקיי, כאילו, חוזרת לנשום. אין מקום, אומרת, פאק, כמה אני יכולה עוד לעשות להורים שלי את הסיוט, כאילו, באמת, הם אוכלים בחוץ, דדליין. יושבים בחוץ, כאילו. יש לך דדליין על הראש. ואז לא מצאתי שום דבר בפרדס חנה. אמרתי, אוי ובוי, אף אחד לא תבוא, יש לי מתאמנות מקציר, שלבוא לפרדס חנה בשבילם זה 20 דקות, לאיפה הם ייסעו? כאילו, פרדס חנה זה בדיוק באמצע לכל המתאמנות שלי. ופתאום אמרתי, רקיבה. מה זה בכלל רקיבה? כאילו, מה זה האנשים האלה? מי יבוא? כל המתאמנות שלי עם פרדס חנה יבואו? אני הולכת לוותר עליהם אחרי כל מה שהם עברו איתי? כאילו, אז אפילו ההודעה של מצאתי מקום על רקיבה, כתבתי אותה ככה, בידיים רועדות. אפילו לסגור את הסטודיו בקורונה, היה פחות מפחיד, כי כולם סגרו. לא יכולתי, זה לא היה אשמתי. קורונה זה היה אשמת הקורונה. ברור שכל המתאמנות שלי הבינו וחיבקו אותי. פה אני פאקינג עושה להם קטע. לוקחת להם את המקום האהוב, עם כל החנייה, שכל התמונות שלנו שם על כל הקירות, הכל זה. נכון. ומעבירה למקום. וזה היה נורא. נכון. וזה היה נורא. נכון. וזאת הייתה תקופה שפתאום שתי המאמנות שלי טסות לחול, ומאמנת אחת שלי מתחילה לימודים, ויוב עוצר את העבודה שלו כדי לבנות איתי סטודיו, ואבא שלי עוצר את העבודה שלו כמעט חודשיים כדי לבנות איתי סטודיו. וכמות הכסף, כאילו, חסכתי כסף באותה תקופה, ממש לבית להשקעה, ברמה הזאת. פתאום אומרים לך באמצע החיים, בגיל 29, שומעת אופיר, כל הסכומים המאוד יפים שחסכת, זהו, וזה לא, המילה לפח היא לא רלוונטית, כי זה לא לפח, אבל זה לא למה שהיה אמור להיות. ובכללי שינוי בתוכניות זה קשה, ולי אופיר, שינוי בתוכניות, זה מאוד קשה. אני שונאת שמזיזים לי את הגבינה שלי. והזיזו לי את כל הגבינות, בבת אחת. ואני אוסיף ואני אגיד שבשבועיים האלה סבא שלי התאשפז,
עם אירוע מוחי, וסבא שלי הוא הגזע שלי. אני חלק מפרדס חנה, זה שאני הנכדה של יוסקה כהן, שזה הנכדה של עץ האלון, ופתאום הכל כאילו חרב עליי, ואני אומרת, אני רוצה להיות עם סבא שלי בשיקום, כל יום. אני רוצה לעזור לאבא שלי בסטודיו, כל יום. אני מאמנת אצל ההורים שלי. אז הלו"ז שלי היה אימוני בוקר אצל ההורים, אשפוז עם סבא, עבודה בסטודיו, אימון בערב אצל ההורים, 10 בלילה לישון, ריפיט, חודשיים. טירוף. תקופה שלא דיברתי, לא ראיתי, לא הייתי. לא הייתי פשוט בעולם. אין אופיר. אין אופיר. אבל הכל ככה כמו סוס, כי אני מרגישה באינטואיציה שהמקום הזה הוא נכון. לא יודעת איך החלון הזה והחוויה הראשונית שם. והיום אני כאילו לא באיזו התנסות, אני חושבת שיש סטודיו אחד היפים בארץ, אחד המרגשים. וכל מי שנכנס לשם, מה זה המקום הזה? מי ייצב אותו? מי עשה אותו? איך עשיתם את זה? את יודעת איזה כיף לי? כאילו יש לי מעצבת פנים ואדריכלית בסטודיו שהם כל פעם אומרות, אופיר, מי עשה לך את הפרזול? מאיפה קנית את המתכות? מאיפה עשית את הדלת? ואני כל פעם שולחת להם ספקים שאני מצאתי, ושאבא שלי מצא, ושעשינו הכל ביחד, ואין, זה כאילו, זהו. אז כששאלתי אותך אם לא היית מאמנת, יכולה להיות מעצבת פנים, אדריכלית, מפיקת אירועים. אמרת גם שדרנית ברדיו, מתאים לי נראה לי איזה תוכנית לילה. אז שדרנית ברדיו, כי יש לך ממש קול רדיופוני, וקול שממש מתאים לרדיו. זה הדבר הראשון שקולטים, כשככה עומדת בווריאציית שדרנית. אבל כאילו עכשיו אני מבינה שיש לך מה שנקרא הרבה אופציות, זאת אומרת, נראה לי שהיה כתוב לך הרבה אופציות זה, ואיכשהו יצא שהדבר הספציפי הזה עובד לך, ועובד לך גם, זאת אומרת, כאילו יש לך נקודות, את כן מתעסקת עם דברים אחרים, ולא נותנת אותם לאנשים אחרים, זה כזה גלנס כזה למה היה יכול להיות אם לא הייתי, שזה נחמד. כן, אני רוצה רגע להבין, כשפתחת, כשזה היה עוד בבית של ההורים שלך, כמה מאמנות היו לך? אחרי הקורונה. בבית של ההורים היינו כבר קוקי עופרי, ברבור, ליאתי, זהו, 5. למה אני שואלת? כי היום יש לך 8 ואת, נכון? נכון, ובנצ'וק, גם יש לו מאמן. ולמה אני שואלת את זה? כי כאילו הרבה בעלות עסקים, הרבה בעלות סטודיואים, בהתחלה עושות את ההחלטה של אני אביא עוד מאמנת 2, מתוך פחד, לא מתוך גדילה, לא מתוך צמיחה, ואת החלטת שאת כאילו תוקפת את זה ממקום אחר, זאת אומרת, היום יש לך 8 מאמנות, בידיעה שאני לא צריכה להתעסק עם טטריס מאמנות. אין את זה יותר. היה את זה אי פעם? בטוח היה, אבל כאילו. תשמעי, בוא נגיד שבהתחלה, כשבאמת אני רוב הזמן בסטודיו, לא הרגשתי צורך, גם הייתי סטודנטית, עולמי היה מאוד צר, הייתי בפרדס חנה, הייתי סטודנטית, כן, הייתי בזוגיות, אבל את יודעת, זה לא היה טירוף של החיים בוגרים שפתאום בא לי חול, פתאום בא לי זה, הייתי נורא מקורקעת. אז ידעתי שאני תמיד שם, מקסימום אני לא מרגישה טוב, יובל היה מחליף אותי. הוא גם מאמן. כאילו, מאמן מדהים. הוא גם מאמן. הוא גם מאמן, שוקי. לא היה לי צורך, וברגע שהתחלתי להרגיש צורך, שטיפה סיימתי את הלימודים. אני בן אדם מאוד קנאי לחופש שלו, אני אוהבת את הים, אני אוהבת לראות שקיעה, אני אוהבת את הים, אני אוהבת לראות שקיעה, אני חייבת לעשות את זה המון פעמים, אני המון חברות שלי שבפרדס חנה, ואמרתי וואלה, אני צריכה שהדבר הזה יקדם את האורח חיים שאני רוצה, לא שאני אעבוד בשביל סטודיו, גם אם זה במחיר הרווח שלי, כאילו היה לי ברור שאני לא יכולה לשבת ולשמור את הכסף, אבל לצפות לאותה איכות חיים, ולעבוד רק 2 שעתיים ביום, זה לא עובד ככה. והתחלתי להביא כל פעם עוד מאמנת ועוד מאמנת ועוד מאמנת. אצלי בסטודיו זה לוקח המון זמן, אני יותר פיתרתי מאשר גייסתי, את בטח יכולה להתחבר. מתאמנות שלי, אני לא אגיד מפונקות, הן יודעות מה טוב. הן יודעות מה טוב, הן יודעות איך אני מדברת, איך אני מכבדת אותן. איזה מילים לא ייכנסו לי לסטודיו, לא ייכנסו, המילה שריפה לא תיכנס, המילה שומן, המילה להכין גופך לקיץ, כל מה שאמרתי לך בהתחלה, הסיסמאות האלה, לא הצליח. להרוויח את ארוחת שישי, יאללה, אחרי החג חייב לעשות אימון של החיים. והיום לצערי, המון מאמנים שמסיימים את הווינגר, באים לך עם אחת מהסיסמאות. את יודעת, יאללה, אימון חיטוב. אין כזה דבר, למה אתה משקר? למה לשקר לאנשים? כי זה קל וזה רווחי. כי זה השקר של האינסטגרם, אבל אינסטגרם, בשם שלו את מבינה שזה סוג של שקר. לא הכל, לא כולם, אבל כאילו מראים לך את הנקודה הסופית. לגמרי. וכאילו, זה לא שקר לגמרי, זה לא חושפים לך את כל האמת. נכון. אז כאילו, ויש שם הרבה חרטות, וצריך לשים לב, וצריכה להסתכל על זה בעיניים קצת יותר ביקורתיות. אז באמת, כל מאמנת שהגיעה לה לסטודיו, והבנות לא התחברו, את יודעת, עם כמה שהיה לי קשה, שמחתי, כי הבנתי שהיא לא הייתה אמורה להיות פה. ומשהו באנרגיות, משהו,
זה לא עובד. ועד שמצאתי, עכשיו זה קטע מצחיק, שהמון מהמאמנות שלי הן מתאמנות אצלי. המון המתאמנות שלי יוצאות ללמוד קורסים. הן פתאום מגיעות למסקנה כמה הן אוהבות כושר ותנועה. מעבירה את זה הלאה. והן הולכות ללמוד את זה. ואין מרגש, אני חושבת שיש לי כבר איזה 20 בנות שלמדו פילאטיס, מלא עכשיו שבקורסים, וגם המורה שלי של היוגה ופילאטיס היא התאמנה אצלי גם, וואי, כמעט כולם, כאילו באמת חוץ מקוקי שאני הכרתי אותה בסיטואציה אחרת, וזה מאוד מאוד מרגש. והן מתוך הסטודיו יודעות להביא את מה שהסטודיו יודע להביא. טוב מאוד. אז זה ממש סגירת מעגל כזאתי, והיום אנחנו הרבה בצוות, והצוות הוא גם מאוד משפחתי. כאילו, יש פרגון, יש הדדיות, מישהי טסה לחול, ישר כולם מתגייסות. מישהי בתקופת מבחנים, ישר. וגם אם זה אני עכשיו הייתי מתחת לאלונקה שבועיים, כי 2 היו בתקופת מבחנים, אחת הייתה בחול, ואמרתי, באהבה, איזה כיף, אני יודעת שזה יהיה הכי הפוך לצד השני, ווואלה, סיימתי מהלשון בחוץ, אבל הכרתי פתאום בנות באימונים שלא תמיד יוצא לי לפגוש, כי זה לא תמיד השעות שלי, וקיבלתי מלא פידבקים חיוביים, וכולם כל כך הודו לי והעריכו, ואמרתי, איזה כיף, כאילו, זה באהבה, אבל זה לא מילת ברירה, זה לא כאילו, ההישרדות הזאת שזה רק אני הכל עליי, כי זה נטל שאתה הולך איתו. תודה על החידוד הזה, כן. כי זה באמת זה, זאת אומרת, יש בעלות עסקים שעושות את זה נטו מהישרדות, ואני מבינה את המקום הזה, כי זה משהו שהחרדה הזאת קיימת. ומהצד השני, את עושה 50% אימונים, כי את אוהבת לאמן. נכון. כי סבבה לך ומגניב לך, כי החלטת שאת לוקחת עוד 8 מאמנות. כרגע זה מתאים לי, כן. כן, את אומרת 8 מאמנות, 8 המאמנות האלה, אני יודעת שהן מחליפות אחת את השנייה, זה כאילו הרבה מאמנות על קצת שעות כל אחת, אבל אני יודעת שאני שקטה מהנקודה הספציפית הזאת, שזו נקודה שהיא כואבת להרבה בעלות סטודיו, שכאילו הטטריסיאדה הזאת, או אני צריכה להחליף את כולם כל השבוע. משהו שמאמן, שהוא בעלים של סטודיו, צריך להיות באורך רוח, למאמן חדש לוקח זמן להתאפס. נכון. לוקח, ואתה תשלם למאמן לפעמים שהשיעורים שלו עם 6 בנות, ששלך עם 30, ואתה תצטרך להיות סבלן, ולא כל פעם לבוא, טוב אז אני אעשה, ואני נכון. נושמת, כי לפעמים אני אומרת, כן. מה הבעיה אם אני הייתי באה לשעה הזאת, הייתה פוצצת, למה אני משלמת לך שבת, עוד שעת שבת, וזה לא, נקודה רגישה. זה לא נכון לחשוב ככה, כי צריך להיות בצניעות, ובחמלה גם כלפי הסיטואציה, שזה מאמן חדש, צריך להבין מה הקטע שלו בתוך הסטודיו, מתאמנות צריכות להבין מה הקטע שלו בתוך הסטודיו, וזה כסף שבסוף הוא מעניק המון רווח פנימי. וכן, אז אני אשלם למאמנת כסף על אימון שהוא לא היה מלא, אבל נתתי לה ביטחון, והראיתי לה שיש לה גב, והראיתי לה שאני לא מבטלת לה בדקה ה-90, וכן, אם פתאום יש ממש מעט בנות, קורה. אבל את הספתח הראשוני צריך לתת שם את הגב. כן. אני מאוד, מאוד מנסה לעשות את זה. איפה את רואה את עצמך ואת הסטודיו? זאת אומרת, יש את אופיר ויש את הסטודיו. אני יודעת שיש גם את אופיר של הסטודיו ואת כאילו ביחד, אבל אני כן רוצה לפרק את זה. נגיד עוד 5 שנים היום, איפה אופיר נמצאת ואיפה הסטודיו נמצא, כי זה 2 דברים, שאלות שונות ביניהם. כן. בחיים האישיים שלי, אפילו חשבון אינסטגרם שלי, זה מצחיק, כי אומרים, למה אתה מפרידה? למה אין חשבון לפיטווי סטודיו? אני לא מרגישה שזה מופרד. אני ממש בן אדם שהוא מעורבב. אני באה לסטודיו, בוכה, יחפה, עם כאבי בטן, עצובה, משתפת על ריבים עם חברים שלי, משתפת על סבא שלי שבאשפוז. מתאמנות חוות אותי ברמה שאני באה ואני אומרת, היום אני לא במיטבי. ואני יודעת שאני יכולה לבוא לפה ולא לבקש החלפה, כי אתם תקבלו אותי, כי זה מה שאנחנו עושות פה. כתוב לי על הקיר בענק, move as you are. וה-move as you are הזה, זה לדעת לבוא שלאימון, לא רק שאת כולך בטיקטוק וביום הכי מושלם שלך, ושלא נפוחה לך בטן ואת נותנת 100%. זה גם לבוא ב-20%, ולהיות 20%, ולהבין שאת ראויה עדיין ב-20%. ושכל מי שמסביבך יודע את זה, ולא אכפת לו. ובגלל זה החיים האישיים שלי מאוד מעורבים בסטודיו. אז כשאת אומרת לי להפריד, אני כאילו צריכה להסביר כמה זה אני צריכה לחשוב על זה. למה אני אומרת את זה? כי באמת שהרבה מאוד בעלות עסקים ייקחו את זה לכיוון השני ויפרידו ויגידו, אני לא הסטודיו זה לא אני. העסק הוא אני בהתחלה, באיזשהו שלב אני מפרידה. יש הרבה שיגידו, אני לא מכניסה את השם שלי בפנים, כמו שאת לא הכנסת, בגלל זה שאלתי. לא בגלל זה. וכאילו זה לא מהמקום הזה אני יודעת, אבל כאילו מחדדת את זה עוד, שכאילו המשפחתיות אצלך היא מאוד מאוד חריפה. הסטודיו ממש אני, כאילו, בנות נכנסות לסטודיו, זה רבע שעה רק חיבוקים, אני לא יכולה לצאת מאימון, עד שלא, נישוקים חיבוקים. love you. בנות שבאות מבאר שבע בתקופת מבחנים כדי להתאמן אצלי בסופש. איזה כיף. בנות שבאות מתל חי.
תקשיבי. מרגשים. אז ההפרדה היא, כאילו, אני אופיר עוד 5 שנים, עם יוב, בן זוגך שיחיה, למי שלא יודע. החבר הכי טוב שלי והצוות המנצח שלי, בפרדס חנה. מקווה עדיין ברחוב רימון. איפה שהיה וקורה כאילו? איפה שהיה, לא, איפה שהבית של ההורים שלי. אנחנו גרים באותו רחוב. אולי עם ילד אחד כזה? כן, זה יכול להיות. יכול להיות, זה עוד לא מרגיש לי כאילו בכלל. את ממש של רגשות, זאת אומרת, כשזה ירגיש לך זה יהיה כאילו טיק טק. זהו, אז זה לא מרגיש לי בכלל, אני מאוד מאוד רחוקה מזה. קח זמן. כל מי שסביבי כבר עם ילדים ובהיריון וזה, אבל אני ממש לא שם. יש לך שעון משלך, זה אחר. לגמרי. אולי עם ילד אחד, אחרי כמה וכמה טיולים טובים בעולם של טבע, אנחנו המון מתרקים. בארץ? בארץ הרבה, ובעולם עם ציפייה, כאילו עם נקודות. אנחנו מכוונים לשם לגמרי. בטוב, חיה, אני בן אדם פשוט, מאחלת לעצמי פשטות, ליהנות מהקפה של אחר צהריים, ליהנות מהים, ליהנות מהדברים שיש לי, יש לי הרבה. כאילו, אני לא מרגישה שאני צריכה משהו מאוד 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 מטורף בשביל לשמוח, אני עכשיו מאוד שמחה. זה נקודה חשובה, כי בכל מקום כזה אומרים, צריך X, צריך Y, צריך זה, בשביל להיות עשיר, בשביל להיות מאושר, זה לא... אני בתקופה הכי פחות רווחית בחיים שלי, רק עכשיו סיימתי את ההשקעה של הסטודיו הזה. כי זה לא הכסף. אני עוברת איזה משהו אישי גם שלא יודעים אותו, הוא עולה לי הרבה כסף. זה לא קשור, כאילו, אני מסתכלת על איפה שאני גם, מסתכלת על זה שאני בריאה, אני מסתכלת על כמה בנות שמחות מהנוכחות שלי בחיים שלהם, וזה... עולם. זה עולם. למה אני אומרת את זה? כי את כן מחדדת לכיוון השני, זאת אומרת, באות אליי הרבה, יושבות פה במקום שלך הרבה מאוד בעלות סטודיו, ואנחנו מדברות על העניין הזה, ומן הסתם על רווח, וכסף, ודברים שהם מסביב, וצריך לא לשכוח שכאילו בסוף זה לא על חשבון, זאת אומרת, אם את לא מאושרת בדרך, את לא תהיי מאושרת אף פעם. ממש. ואם את לא במקום שאת אומרת, זה מה שאני רוצה, אז זה לא יעזור גם עם עוד 6 ספרות בחשבון בנק, זה לא יעזור. את צריכה למצוא, זאת אומרת, אבל בדרך כלל מי שיושבת בפורמט של בעלת סטודיו, כסף זה לא ההיילייט, כי אחרת היא הייתה עושה משהו אחר, זאת אומרת, אנחנו כבר יודעות, יש איזשהו רווח. אנחנו חיות במדינה, כאילו אני לא באיזה מקום קורבני, מאוד קשה פה. כאילו, מאוד, המדד העלה לי את הסחירות בכמעט 3,000 שקל, כל כך הרבה דברים קרו, שאני אומרת, אוי ואבוי, אם הייתי מגדירה את עצמי על פי הכסף שיש לי בבנק, אני הייתי בדיכאון. כן, זה לא... כל כך הרבה פעמים בשנתיים האחרונות. כן. כאילו, מסכומים מאוד גדולים, פתאום הכל התרוקן לי, כאילו, כי עברתי דברים, התחתנתי לפני חודשיים, מה זה יקר מאוד. מברוק, כן, זה יקר. אז זה הכל, אני מנסה, וזה מנטרה, אני לא עכשיו אומרת לך, זה נורא בא לי בקלות, אבל אני מפמפמת את זה, כדי שאני אאמין בזה, כי מגיע לי, כי אחרת יהיה לי... אני ארגיש לא טוב. את ממש ממש צודקת, ואני ממש אוהבת שהפרק הזה ככה יצא מאוד מאוד הרמוני, כאילו, יש אנרגיה מאוד מאוד מסוימת שאת מביאה איתך, וזה כיף וזה מגניב, וזה רגוע, וזה קטע שהז'אנר שלך הוא לא יוגה, פילוטיס, אלא יותר שובר את אנשים. בקיקבוקס של החיים. אני יודעת, אז אני כאילו אומרת איך זה לא מסתדר. למה אני אומרת את זה? כי מישהו קיקבוקס, ומישהו בווייב של פונקציונלי וכזה, יש אנרגיה של קפיצות, אצלך יש הרמוניה מוחלטת, יש איזה רגיעה, אתה עכשיו חייבת לבוא לאימון, וואי, את חייבת. אני אהיה חייבת, אני יודעת שאת, אין לי ספק שאת קוראת, אבל אני כן אומרת שיש כאילו, זה לא דיסוננס, זה משהו אחר, זה אנרגיה אחרת שכאילו קצת, לא יודעת, אולי חסרה לי, אולי יותר מתאימה לי למדריכות יוגה, ואת כאילו משהו אחר לגמרי, זה קטע. משהו לסיום, אני מנסה רגע לחשוב, מה את מאחלת לסטודיו שלך? וואו. קודם כל, אני מאחלת לסטודיו שלי שימשיך לעשות טוב לכל מי שנכנס אליו. זה סטודיו שכל העיניים בו טובות. זה בנות שעוברות שם מהפכים רגשיים. זה לבוא ולהבין ש... you are enough. זה ממש, כאילו, הדבר הזה שאת ראויה בכל מידה, בכל גיל, בכל מראה, בכל מבנה גוף. וזה עושה טוב, וזה מגיע לחברות שלהם, אני יודעת, גם אם הם לא אצלי בסטודיו, וזה מגיע לאחיות, וזה מגיע לאימהות, שהרבה פעמים יש שם איזושהי רגישות בין האמא לבת, ופתאום לראות אימהות ובנות שאני יודעת מה היה הרקע שם, שמתאמנות אצלי היום ביחד, בשקט ובאהבה, אני מאחלת את זה. אני מאחלת לסטודיו שהוא יגדל, אני חושבת שהפניות שלי היום, אחרי
שהסטודיו הזה עומד, אחרי כל מה שעברתי, בשנתיים האחרונות, יש לי פניות המון להפיץ את האני מאמין שלי. בקהילה, בסדנאות, בהרצאות, בריטריטים, בדברים שאני מתכננת. והאני מאמין שלי זה הנטורופתיה, וזה הגוף נפש, וזה התקשורת מקרבת, וזה האימון בשיטה הזאת שאני לא אוהבת את המילה שיטה, כי לא המצאתי שום דבר, אבל בגישה הזאת של המוב וזיואר, שאפשר לאמן ככה כל אימון. אפשר לאמן ככה פלדנקרייס, ואפשר לאמן ככה קיקבוקס, כי כולם באמת יכולים לזוז בדרך כזאת או אחרת. אני מאוד מאחלת לסטודיו שאני אצליח להביא עוד את האני מאמין שלי, ותוכנים דברים מאוד גדולים בסטודיו, אני לא יכולה לגלות אותם, גם אמרתי לך שאני לא יכולה לגלות. זה לא, אני יודעת, זה סקופ שמה שנקרא, אנחנו בדיעבד. ידעו אותו ממש עוד מעט, אבל אני מאוד מאוד מאחלת לסטודיו שהקהילה שהוא יוצר, היא תהיה משהו שהוא אפילו לא תכנן, שהוא אפילו לא ידע שהיא תהיה. וזה קורה, אני רואה את זה מול העיניים, זה כיף לי. בנות שנהיות חברות ונהיות זה מהמם. איזה כיף לכל מי שמגיע אלייך, ואיזה כיף למי שנמצאת ברדיוס שיותר קרוב, שזה כאילו משהו שהוא לא פעם וכאלה. כן. איזה כיף היה לי איתך היום בפרק. תודה רבה על ההזמנה. אני ממש מעריכה שהגעת, אני יודעת שזה לא היה קל, לא שזה קל למישהו בעל עסק במדינה הזאת, כן, אבל לנסיעות פה, אמרתי, אם יש שם יום שיבוש, הלך עליי, זהו. אז אני יכולה להגיד לך שהיום שיבוש עבר לירושלים. אנחנו איכשהו יצאנו מזה רק בשן ועין, לא יותר מזה. לגמרי. בסדר, מה נעשה? זה ככה יצא לנו, אבל איך אני שמחה שהסתדר, ואיך אני שמחה שבאת לפרק, ואני רוצה להגיד שאם יש אנשים שחושבים לפתוח סטודיו, יפתחו אוזניים, תקשיבו לפרק הזה שוב, מפעם שנייה, כי פעם ראשונה מקשיבים ושומעים רק את ההרמוניה, אבל תקשיבו שוב, יש פה הרבה דרך שאופיר עברה בשביל להגיע לאן שהגיע, לא בהרמוניה, כאילו ברמה של, זאת אומרת, היו פה טלטלות, היו פה דברים, זה לא ככה, למרות שבאמת את גורמת לזה להרגיש כאילו זה קרה, וואי, זה רק היום, זה רק היום נשמע ככה. זה רק נורא. היום. בדיעבד, רק בדיעבד. כן, חוכמת הבדיעבד. כן, אז חוכמת הבדיעבד, זה תמיד יעבוד לכם, אבל כאילו, כן צריך ללכת את הדרך, כן צריך לעשות, אם זה מה שחשוב, אם זו המטרה, אז תקשיבו לפרק הזה שוב, תראו שאפשר. זהו, היה פרק מהמם. תודה רבה.